שמו את השיר של שהתקווה גנבה ממנו כדי להצמד את כל הישראלים. זה לא משהו שאני מאוד גאה בו, אבל אני ממש חסרת, אין לי שום סקרנות לגבי פראג. לא אכפת לי... היסטורית? לא אכפת לי אם זה מונרכיה. מבחינתי באמת סטוט קורונה. והקיץ הזה, והחגים, וכל הסטרס. אני רק רוצה שהיא תתנה איתי אהבים, ושהיא לא תספר לי איך קוראים לה אפילו. אני לא רוצה לדעת עליך כלום. מקומיים, פשוט שימו מוזיקה יפה וקטורת. אנחנו חברות, תפתח. תפתחי ממני. מעניין כמה יש ישראלים פה. שואה. טוב, המאכל הרשמי, קנינו ham של פראג עם איזה horse radish. יש פה כל מיני קומות, פורסמים. עושים את זה? אבל קבוצה קבוצתית, כן? כן, כן. טוב, יאללה. ההכנות, אני מראה את ההכנות. הצבע של השמלה מחמיא לעיניים שלי. תקשיבי, זה מאוד יפה. וואו, אהבתי את הלוק, ליאן. אתה בוחר, אפתח. בסדר. זה בסדר. זהו. רציתי להיות גבירה עם מחשוף, אבל אפתח. איזה מטומטם. לא, יש פה הבדלי מעמדות. כן. למה הוא רוצה להיות מה שאני אוהבת זה שזה היה הרחמים של ליאן והיוזמה של ליאן, אבל היא שלחה את פרץ לשים את הכסף. וואי, את מצטלמת. משוגע. משוגע. צריכה להישאר פה ולהזדקן על הגשר הזה לנצח. הולכים למסעדה הזאת. יפה מאוד. טוב, יש משחק. בעצם יש לי פה מלא פתקים. עם כל מיני משימות. צריך לבצע את המשימה הזאת מתי שם, במהלך היום, לא כרגע. וכל מי שמבצע משימות, משומר את הפתק ולוקח משימה אחרת. ואסור לדבר על המשימה עד אחרי שביצעת אותה. מרק, כיפי, שימי לב צמי את הפות על הדרך. הופה! Make your choice. מה זה? כל עוד סגור. Unwanted in Prague. יאללה, יפתח, אתה שני. חושבת שיש פה קצת ריח של זהה. יש פה ריח של זהה. אתה מריח את זה? כן. בואו תבדקו את הסיטואציה בפנים. היא פשוט עצובה ועגומה. יש שם ריח של ביור. נכון. נכון? כן, יש שם ריח ממש ממש של זהה, כאילו... וואו. זה כנראה שלה. לא, זה היה ריח זהה של גבר. כי אני יודעת, כי זה קצת דגדג לי כזה... בפרמונים? כן. כאילו, אני רציתי ללכת, אבל גם להישאר. שיר שחלמתי על פראג. שיר מנקר. שיר שחלמתי על פראג. גב לכיוון ההליכה, גם מסבר, במשך 20 שניות לפחות. אתה יודע מה, אני אחריבת לעשות ביער? נו. ללכת בערך 20 שניות לאחור. הייתי יכולה להכניס את זה, אבל להסתכל, להתלהב. 20 שניות? יכולת, יכולת להבין. הייתי יכולה לגמרי. זה גרועה. זה לא נחשב איתה, אין לך נקודה. גרועה רצח. עשיתי את המשימה. הולכים לפוניקולור. איפה היית פשוט? אה, וואו. איפה היא?
לפניקולוג הדו-מימדי. עכשיו אנחנו נעבור טרנספורמציה, נהיה דו-מימדים לעצמנו. One pill makes you larger and one pill makes you small and the ones that ביתה. אתם יודעים, זה קטע, כי האזור של האול סיטי ריק לגמרי, פה מפורק אנשים. עד עכשיו היינו בעצם בפייק פראג. כן, זה במגרש השעשועים בווסט וורלד של פראג. גם האנושות חזרה, כן? רגע, אני עובר על הרם. הצלחה, הצלחה גדולה של הרון הזה. חבר'ה, לא לרקוד בטירוף מהמוזיקה, אבל. תעשה שזה, תראה אם זה שיר אמיתי. סימנו גם וי על היציאה. Put your left hand. Put in my left hand? Yes. Open your mouth. Just like that. Everyone. זה תבלינים כאלה, זה מוכן. תן לי גם. דייג'סטשן או לכם? כן. כל אחד אלף מקיים. ככה קבוטה? כן. אלף מקיים? כן. וואי, כמו לאכול בושם. קטע טוב. כמו לאכול חנות מה-90s. איזה קלאסה, פסנתר. זה בשבילכם, חבר'ה. הזמנתי את זה. היא בתוך זאת ויטה, ולמעשה זאת ויטה. מה, מה? חשבתי להזיל לרות את הטרולית כי היא דומה לה. בתוך שיטה עריכת זה שתגדל. יש פה ממוטה. יש פה ממוטה, כן. חיכינו מי אתמול להיכנס לאכול אוכל צ'כי. איפה יפתח? צריך לחכות, אז דבר איתה. אנחנו מנשקים את הקיר. אה, יפה. אני לא חושבת שיש לי עוד ימתין, לילה יש חובות לחלוק. תביאי מה? אין לי הרפסת. אמרו לי איפה יש קורונה. יש מלא קורונה. איפה יכול לעשות? תגידי לי. אני אעשה פה. לא, אני לא מגיעה. אני לא מגיעה גם לפה. צריכה סולם גנבים. דמיין זאת אני, דמיין זאת אני יותר בתשוקה. נכון. הביר אני מזגת מפה. ופה יש זוג שלא זז כבר 10 שעות, אנחנו עושים להם מבטים, פשוט תקועים, אנחנו נרצח אותם. הנה עכשיו עמרי, עמרי אוהב לתת מבט ארוך. אני חושבת שזה נגד האג'נדה שלנו, אנחנו רוצים שיקום מהר, והמבטים מעריכים את השירות שלהם. זה מעלה את הערך של השולחן, כל מבט כזה? אני לא יודעת, אני חושבת שאת הלאקי צ'ארם שלנו, ואם את תסתכלי עליהם, זה סיכוי שלהם. יאללה, בואו נראה. יאללה, אילה. יאללה, אילה. אילה, אילה. היא צריכה להסתכל לתת להם מבט. ארוך, ארוך, אהבתי, אהבתי. עוד קצת, עוד קצת. רגע, צילמת אותם? זהו, התיישבנו. אז כולם שלישים? בטוח, אבל אנחנו רוצים קצת בולש, נכון? בייקון? וואו. סלט ויד גוט צ'יז. סלט ויד גוט צ'יז. מונטגו. tartar sauce bon cheese yeah oh cheese is it ani tagidi lo raga tzachim khol kapayim wo elaim sikui kamo ze yavit et kulam lo shayer otam nkhon sekmo bamayim You've been transferred to the queue.
call me Jarrell? הסיפור הוא שיש לי פה בוטוקס, אז אני לא אוכל לפחד. אני אומרת... אתה רואה, תלביס, נו, את מינוס מפחדת. יפתח קל! זו קוביה. It's okay for you? Yeah, for me, but we're afraid of this. מי אתה? יש לי משה, שירה למשה. מה? לקסקה. יפה. יש משפחה מאמצת לקסקה. הוא עושה להם כל מיני שטויס. קסקה. אתה שוב מסתובב הראש? הוא הופך לזבוב. Once an hour. חושב, הוא פשוט עושה לאט לאט סיבוב. כל שעה הוא עושה סיבוב שלם. נכון, אני רואה. או זה מרוב איקי פשוט. המטרונום. והאשרח שבירה תורמת ומושתנת בו זמן. מטרונום. של פראג, שהחליף פה פסל של סטלין. דבר ראשון המטרונום של צ'ק אחד, זה קאונטדאון עד שהיא שוב תהיה... לא, כי זה לא קאונטדאון, זה קצב. אוקיי. תעזור לי, אני מי שקורא. Time all things fast. Including you. כן, כולל אותנו. כן. אני אצלם אותך על הקיר של היום. כל פעם לך תצטלמי. לא, לא. תגיד, יפתח. אני משפיל, אני לא רוצה להצטלם על זה. אוקיי, יש לי שאלה. לנון היה פה, או שזה סתם מישהו צייר אותו וכאילו... זה לנון צייר. אני רציתי ללכת לקנות את האפרונות הצבעוניים, שלא יכולתי להכיר של לנון. היום האחרון נכנסים לגן הבוטני שיש בו תערוכה מרהיבה של אורכידאות, אבל בסוף החודש. אבל איזה קסם יפה יפתח. אני לא צריך. כל הכבוד. יפתח, הערת עורך, אני אחרי שחטה ואני לא אחראית על מעשיי. רגע, יש פה כבר פרח שאני רוצה להביט בו. אני אצלם. לא, לא את עצמי. איזה יופי. הנה זה. מצאנו את הסמים? מצאנו את הסמים. לילה, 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 לילה. בוא נעשה איחוד מרגש. פאק אוקיי, מלא דבורים. תראו אותה. תראו אותה. בלי צלם אנוש. אוכלת מסטולה, קאפקייק, מוסריה. תראו אותה. טורפת. אני רוצה עוד תערוכה אצלם. איזה תערוכה? זה סלע שטוח, זה סלע ישר, זה סלע רטוב קצת, וזאת ויטה. אנחנו יודעים שזה לא באמת. זה התור לפנייה, הנה החנות, ואנחנו הולכים לעמוד בתור. בברה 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 בברה. אוקיי, ממש עוד שנייה. הנה פה, מאחורי ההר. הפיקצ'ו! הפיקצ'ו! יאו! פיקצ'ו! מה היה התפקיד שלי? כי... קודם כל, ליוותת אותנו. עמרי ניווט אותנו בעיקרון. עמרי ניווט אותנו. תכף ניווט אותנו. אוקיי. ליאן עשתה את העבודה המקדימה. ליאן היה את כל המקומות. ידע לשלוף אותם בזמן. ליאן היא המודלת הכי טובה שהייתי בחיים שלי. נכון, זה נכון. שח פרץ וזה. אני יודע איך עושים את זה, אתה מחייב את זה. מחייב את הילד שלך. מגיע אוכל. קיבלנו עץ בסלמון בודדה. חתיך. לא, יש שתיים. יש שתיים? Thank you. עוד, עוד. וואה. מאוד מאוד יפה ומגוחך.
עמרי ארגן הכל, קודם כל עמרי. קודם כל עמרי דאג שנעלה לטיסה, כי הוא שלח לנו את הטפסים בהוראות מפורטות של איך הוא מנכ"ל הטיול. מנכ"ל הטיול. חושבת שאני היזמית של הטיול. את היזמית, כן. יפתח מתכונן, כי אנחנו לא טוב, לא טוב. טוב. ביטה ואיתה. אני מתעדת. אנשים לא יהיה. אתה ואני. כן. שיר שחלמתי על פראג, שיר שחלמתי על פראג.